היה לי איזה עניין עם חבר, שגם אני את האמת לא ידעתי. אתם יודעים שהתורה היא, הספר תורה הזה זה עולם. יש בו עולם, ואני עוד לא יודע כלום, והלוואי השם יזכה אותי כל עוד אני חי לדעת עוד ועוד ועוד, כמה שיותר. אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על היום אנחנו עושים לילד, הילדה שלנו יום הולדת. ומה אנחנו עושים על העוגה? נר. נר. איפה הבעיה? מותר לכבות נר או לא? מתן, מותר לכבות את הנר של היום הולדת או לא? אסור. בטח אתה מסתובב איתי, אז אתה יודע למה אסור, אתה גם יודע את התשובה. אסור לכבות נר של יום הולדת. למה? את הנרות של בית המקדש, שמן הזית, שהדליקו אותה, חיבו אותה, מישהו הלך לספו? אנחנו עולים לבית העלמין, להדליק נר, ליקר לנו מכל. ליקר לנו מכל. הולכים מדליקים נר נשמה. מתפללים עליו. הנר דלוק. אחרי שהתפללנו, מה אנחנו עושים פה? מכבים? לא. למה אסור לכבות נר? למה אסור לכבות נר יום הולדת? קודם כל זה מנהג גויים. מן התורה זה מנהג גויים. שימו לב אבל מה קורה פה. תמיד כשאנחנו מדליקים את הנר, אנחנו מדליקים אותו לבקש משהו. יש איזו הילולה של צדיק, מדליקים נר לבבא סאלי, לרבי שמעון בר יוחאי, מדליקים נר נשמה, הדליקו נרות בבית המקדש. רק מדליקים. איך אנחנו מעזים לכבות את הנר של יום הולדת? ועוד מה אנחנו עושים? איפה החטא הכי גדול? החטא הכי גדול, שהילד שלנו או הילדה שלנו מהאוויר שלה עושה פו. מהאוויר, מהנשמה, הנשמה שלה. הרי מה היא עושה לפני כן? מבקשת משאלות. בלב, אתה רואה את הילדה, עושה ככה. הילדה שהיא למשל התפללה, מתפללת לעצמה, מתפללת בעוונותיי הרבים. מתפללת, ואני רואה אותה ואני מתרגש איזה יופי מתפללת. ואז מה היא עושה? לכל התפילות שלה. אז זה מה הדלקנו את הנר? הנר דלוק. מתן, הנר דלוק, נכון? ביקשתי משאלות שמה היה דלוק? הנר, נכון? למה חיבית המשאלות שלך? למה אנחנו מכבים את המשאלה הזאת? אסור לכבות נר של יום הולדת, זה מנהג גויים. אל תכבה את המשאלה שהנשמה, שיוצאת לך מהנשמה. הדלקנו את הנרות של בית המקדש, הדלקנו אותם, את השמן זית, הדלקנו אותם ולא העזנו לכבות. כמה ימים דלק הנרות בבית המקדש מתן? 7 ימים? מישהו עז לכבות? לא עזו לכבות, נכון? אנחנו נותנים לבן או לבת שלנו לכבות את הנר? את המשאלות שלה, את המשאלות שהיא הביאה, שהיא זועקת לשם. מה ילדה קטנה כבר מבקשת? מה התמימות שלה? אבל היא מבקשת את זה. כי זה מה שהיא רוצה. המשאלות שלה בקטן זה המשאלות שלנו בגדול. גם אנחנו אסור לנו לכבות נרות שבת, נרות יום הולדת. אפרופו שבת, נרות שבת אנחנו מדליקים, אנחנו מכבים. מה שהאישה מדליקה את הנר שבת היא מברכת, ואחרי זה היא עושה... לא. כל הברכה היא בהדלקה ובתפילה. פעם ראיתי מישהו הולך לבבא סאלי, מדליק נר ומכבה אותו? יש שם ערימה של נרות ולא מעזים לכבות כי זה הברכה. אסור. מי שרוצה שהשפע שלו והברכה והמשאלות שלו יתגשמו, שידאג שהנר יהיה דלוק. כי אומרים כל עוד הנר דולק, איך? אפשר לזה. שהנר קבע, גם פה בפנים קבע. תמיד אפשר לתקן שהנר דולק. לכבות. הנה ראו, אני אומר לכם, לא לכבות נר של יום הולדת. מה תעשו עם הנר? או תשאירו אותה, תיקחו את הנר, זה פשוט. או שיקח את הנר, תרים אותו מהעוגה, שים אותו כמו שאתה עושה לנרות שבת, אתה מוריד עם הנר
את הנוזל שלה ואתה שם את הנר, נכון? מדביק אותו, נכון? ככה תשאיר אותו בצד. ככה תשאיר אותו בצד. ככה המשאלות שלה לא יכבו נשמה טובה. בסדר? למדנו? הבנו? את זה גם אני למדתי. אצלי במשפחה זה יותר לא יקרה. לא יכבו את הנר. פעם בשנה הם מדליקים נר. פעם בשנה הילדה שלי מדליקה, יש לי 3 בנות. פעם בשנה כל אחת מהן מדליקה נר. לא אתן להם לכבות. אני אתן להם שהנר יהיה דלוק, והמשאלות שלהם בעזרת השם ושל כולנו בעזרת השם יתגשמו לטובה. אמן.